יואו, גוד מורנינג, בוקר אור חברים, how you doing, how you feeling? אני מקווה שעובר עליכם יום קטלני ביותר, כי ככה זה אמור להיות כמו בכל פאקינג יום. כמו ששמתם לב ביומיים האחרונים, לא עליתי ולוגים, באמת שאני עמוס מעל הראש, כאילו באמת בקטע קיצוני ומוגזם, פשוט אין לי זמן לצלם ולערוך. אין לי זמן. אבל זה לא נורא. תדעו שאני לא עוצר, הכי חשוב שתזכרו שאני לא עוצר, ואם פספסתי יום אחד או יומיים, הכל בסדר. כל עוד אנחנו ממשיכים הלאה, קדימה, בדיוק כמו שאני עושה עם האימונים. הרגע עשיתי אימון חזה קטלני לגמרי. עשיתי בנץ' 35 בכל צד. תשמעו, זה אחד האכזריים, באמת זה היה קשוח. אני מקווה לעלות ל-40, 40 זה אכזרי לגמרי. 40 כל צד, וואו, זה מוטציה. בכל מקרה, אני רוצה לספר לכם ולשתף אתכם שבתקופה האחרונה זה פשוט, הקטע של האימונים והאוכל והתפריט פשוט לא הולך לי. אני לא יודע איך להסביר את זה, פשוט פאקינג לא הולך לי, לא הולך לי, כי כאילו אני מנסה לנקום בעצמי ואז אני אוכל שוקולד. לא יודע, לא יודע, פשוט אני לא... יש לי כל כך הרבה דברים על הראש, אם הייתי יכול לספר לכם, באמת הייתי מספר לכם, אבל יש כמה דברים שאני לא יכול לספר לכם, ובהמשך אני מאמין שאני אספר לכם את הכל בצורה הכי מפורטת בעולם. כאילו הראש שלי בכלל לא על האימונים, בכלל לא. בכלל לא. למרות שאני כן הולך להתאמן, אבל כשאני חוזר לבית אני אוכל כאילו מה שבא לי. וזו הבעיה הכי גדולה שלי בחיים. אני, כמו שאמרתי, אני יודע שאני אמצא את הפתרון הזה בבוא הזמן, כל עוד אני ממשיך לרוץ קדימה. תזכרו שכל האנשים שנתתם להם הזדמנות שנייה, הפכה להיות ההזדמנות האחרונה. אתם אלה שאומרים לאנשים איך להתייחס אליכם. הם מתייחסים אליכם חרה, יכול מאוד להיות שאתם נותנים לזה לקרות. תעשו סוויץ'. תשנו את זה. אגב, אם אתם עדיין לא עוקבים אחריי בפלטפורמות השונות, באינסטגרם ובטיק טוק, זה הזמן לעשות לי פולו, ובנוסף להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. אני הייתי סמולקין חברים, אני אוהב אתכם. תפזרו את אהבתכם בעולם. Keep fucking going. Peace and love.